בגרסה הראשונה של סיפור הבריאה יש שוויון מוחלט בין גבר לאישה. כשאלוהים גומר לבנות פסלים שבהם הוא מפיח רוח חיים והם כל החיות שבעולם, הוא בונה גם את הפסל של האדם. וכשהוא בונה את האדם, כשהוא יוצר את האדם, האדם הוא זכר ונקבה. וכפי שנאמר, בצלם אלוהים ברא אותו, זכר ונקבה ברא אותם. בגרסה השנייה אין שוויון. אלוהים בורא רק את הגבר, את האדם שהוא גבר. אבל האדם שהוא גבר סובל מבדידות, כי לא טוב האדם להיות לבדו. ולכן הוא מחפש לו בת זוג ואיננו מוצא. הוא מביא לו את כל החיות שבעולם, והאדם דוחה אותם. עד שהאלוהים מרדים את האדם, מנתח אותו, ומוציא ממנו חתיכה אחת, צלע. הוא בונה בשיטת הקלונינג מהצלע את האישה, אולי מפני זה קוראים לזה חתיכה, ואז יש אישה לגבר. ואז יעזוב האדם, הגבר, את אביו ואימו ודבק באשתו והיו לבשר אחד, וזהו היסוד של האנושות החדשה בגרסה השנייה. שניהם גרים בגן העדן, אשר בו יש רק חוק אחד, החוק של השליט, של בעל הבית, של בעל הגן, חוק דרקוני שאוסר על הדעת. חוק שברגע שהוא אוסר על הדעת, הוא אוסר על המוסר. כי רק הדעת מגלה את ההבדל בין טוב לרע. האדם, הגבר, משלים. חווה לא משלימה. חווה ממשיכה לחפש את המוצא, את ההחלצות ממצב הבורות שעליו גזר היהוה. למזלה היא פוגשת את הנחש, שמדרכו מנחש נכון. וניחושו של הנחש הוא שעל אף האיום של יהוה לא מתים מדעת. זה לא תמיד נוח, אבל לא מתים מזה. וכשהיא מסתכלת ורואה שפרי הדעת נחמד להשכיל, אומר הסופר, היא אוכלת מפרי הדעת ויודעת את ההבדל בין טוב לרע. והיא מאכילה את הפרי הזה, את האדם, והאנושות משתנה. מהפך בתולדות האנושות. מעתה הם יודעים מהו טוב ומהו רע, מעתה יש ייחוד לבני האדם לגבי כל החיות האחרות, הם יוצאים מתרבות האיסוף לתרבות הייצור והיצירה, הם יוצאים מיערות העד שבהם הם היו כמו החיות, הם יוצאים מגן העדן על מנת לא לחזור אליו, והם מתחילים לחיות חיים אנושיים. בזכותה של חווה, חווה כמו פרומטאוס במיתוס היווני, משנה את גורל האדם, את גורל המין האנושי. פרומטאוס הביא להם את האש, חווה הביאה להם את הדעת. והסיפור מדגיש שהדעת הוא דעת הטוב והרע. כי איך יודעים מה טוב ומה רע? רק באמצעות הדעת, רק באמצעות התבונה. רק כשיודעים שהמעשה מיטיב את החיים או מזיק לחיים. והמעשים המיטיבים את החיים הם המעשים המוסריים, והמעשים המזיקים לחיים הם המעשים הלא מוסריים. לכן הדעת היא בסיס המוסר. ולכן חווה העניקה לנו את שניהם, את הדעת ואת המוסר. יהוה כמובן כועס מאוד, עד כדי כך שהוא עונש את חווה ואת כל בנות חווה, את כל המין הנשי. הרולד בלום אומר שזה יכלה לכתוב רק סופרת, לא סופר, כיוון שיש כאן תמצית של כל הטרגדיה הסוציו-ביולוגית של האישה במשפחה הפטריארכלית. כיוון שהוא גוזר עליה את הכאב,
את השיעבוד ואת התשוקה שתביא אותה בכל זאת אל הגבר, שיגרום לכאב ולשיעבוד. הכאב כמו כאב הלידה, השיעבוד, השיעבוד לגבר, והתשוקה הקושרת אותה אליו, הם שלושת היסודות של הטרגדיה כפי שרואה אותה הסופרת אשר כתבה את הסיפור הזה. אבל על אף העונש, על אף הכאב, האנושות משתחררת. בזכותה של חווה, האנושות יוצאת מגן העדן. בזכותה של חווה, האנושות יודעת איך להבחין בין טוב לרע. בזכותה של חווה, אנחנו בני אדם.